בדרך לפגישה עם היידי בת הערים בשוויץ. תנער. מפה זה מתחיל, אתה רואה? זה מים נקיים? כן, מאוד נקיים. הכי נקיים בעולם. יומי, אני רוצה לשתות. אבל נשתה מהם. תראו, אנשים ממש גרו פה. גרים פה, אני שם אותו. וואלה, זה קטע. ואני כמה זמן לוקח לעלות למעלה. וואו. וגם מי מאכיל את החרא האלה? יש מישהו שגרים בהרים? תשמע, הם לא חזירים אמנם, הם לא אוכלים את החרא של עצמם. אה, זה פרות. כן. על איזה הר עכשיו אנחנו מתאפסים? הר חרמון. הר חרמון. לא, לא, אוקיי, צריך... מוכנים? וואו!